לעתים קרובות אני שומעת את השאלה, איך מתחילים לכתוב? אז האמת שאין תשובה ברורה ואין תשובה גורפת, זה מאוד אינדיבידואלי. יש אנשים שכותבים באופן אינטואיטיבי, הם קוראים ספרים על כתיבה, הם רואים הרבה תיאטרון, הם קוראים מחזות, הם איכשהו מפנימים את המבנה הדרמטי דרך לימוד עצמי. והם סומכים על האינטואיציה שלהם, ויש הרבה מחזות שככה נכתבים. עכשיו, לא תמיד האינטואיציה מספיקה או מספקת. כשמרגישים ככה, כדאי להתעניין במבנה הדרמטי. זה השלד שמרזיק את הסיפור. זה אמנם מבנה קשוח, אבל מהר מאוד מבינים שבתוך התבנית הזאת יש המון חופש. בכל מקרה, כשאתה רוצה להתחיל לכתוב מחזה, אתה צריך לענות על שלוש שאלות. על מה המחזה? מה קורה שם? ולמה אני רוצה לכתוב אותו? מה האמירה שלי, אם יש לי?